אני יודעת שאתם מכירים עוגת תפוזים, טורט פחושה, כאילו העוגה הכי פשוטה שיש. אז זהו, שלא. זאת עוגה מפונקת, קפריזית, שהכנסתי קודם לתנור כדי שתראו מה עושים כשהיא יוצאת מהתנור, ואז אני אראה איך מכינים אותה. אחותי, דנה, אוכתי היקרה, המתכון הזה בשבילך. את תתקשרי אליי ותחפרי לי שוב שהעוגה נפלה לך כמו פיטה. פיתחתי מתכון קל, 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 שגם אתם תהנו ממנו, לעוגת תפוזים שלא נופלת. אז ככה, היא נראית כשהיא מוכנה. שחומה קפיצית למגע, ואם אני אשאיר אותה ככה להתקרר, היא תיפול. לא המון, אבל היא תקבל בטן כזו. אני רוצה להשתמש בכוח המשיכה כדי לגרום לה להישאר גבוהה גבוהה. יש לי כאן שלוש רגליים בתבנית שאני יכולה לכוון לגובה של הערובה, ואני פשוט הופכת אותה. הופכת, לא שימנתי את התבנית, לא יקרה פה כלום. הופכת, אוקיי? היא קלה מאוד, יש בה בעיקר אוויר, והיא צמודה לתבנית, וככה אני מקררת אותה. יש לי פה אחת, נשבעת לכם שעומדת פה כבר שעתיים, היא לא חמה, והיא לא זזה לשום מקום. סבבה? ככה זה נראה אחרי הקירור. בוא נזיז את זו, שתנוח, ואנחנו נעבור שלב אחרי שלב במתכון, אני חושבת, הכי מבוקש שיש, בטח בחורף. אז יאללה, תכין אותה עם ננה, נפריד קצת ביצים ונכין אותה. הכל קורה במיקסר, מיקסר חזק שהולך להקציף לי 8 חלבונים גודל לארג' או 7 חלבונים אקסטרה לארג'. אני לא שולחת אתכם למדוד בגרמים, אבל זה חשוב. 7 ביצים הכי גדולות או 8 ביצים בינוניות. שיהיה קצף, ואז אני מתחילה להוסיף סוכר בהדרגה. הוספתי את כל החלבונים עם הסוכר לקצף יציב, ועכשיו אני פשוט מתחילה להוסיף את שאר החומרים פנימה. קודם כל, החלמונים, נחזיר אותם ונאחד. אני מוסיפה גם עכשיו כוס שמן, פשוט נותנת ערבול קטן במהירות בינונית, לא גבוהה, לאיחוד. אני לא רוצה להפיל את כל הקצף. אז הנה כוס שמן בבת אחת. אז בעצם כל החומרים השומניים נכנסו, חלמונים ושמן. עוד מעט יגיע מיץ התפוזים, המלך של העוגה הזו. זהו, אחיד מיץ תפוזים פנימה. למתכונים נוספים והמתכון המלא, ייכנסו לאתר ננה 10. אצלי אוהבים גם גרידת תפוז בפנים, זה נותן טעם מודגש של תפוזים. אפשר להכין את העוגה הזו גם בלי, ואז היא יותר דומה לטורט רגיל, שמתאים למילוי בשכבות. בעיניי, לא לוותר על הגרידת תפוז, אני אפילו לפעמים עושה משני תפוזים. זה הזמן להוסיף את הקמח, זהו, קמח תופח נשאר. אני משתמשת ב2.5 כוסות גדושות של קמח תופח. אפשר להחליף באותה כמות של קמח רגיל, פלוס שקית אבקת אפייה. ערבול, מהירות איטית בהתחלה, אחר כך בינונית, זה קצת, כל התערובת הזו קצת תאבד בנפח שלה, אבל קצת. לא להרבב יותר מדי. אם יש לכם סוד מתוק, שילחו לעמוד התוכנית מתכונים ברשת, ואולי תזכו בפרס. מתנת? סכיני ארגוס, מסורת של דיוק. ארגוס, מאז 1745. תפעל, לטיגון ולבישול במינימום שמן. תפעל, השותף שלך לבישול בריא. סנו סושי, מטליות לחות לניקוי כללי, להסרת לכלוך קשה. להכין עוגה של קונדיטוריה בבית. עם מוצרי מותג שופרסל.
אופק אהרוני, תוספות שיער למילוי ולהערכה, למראה שיער טבעי וזוהר. העיניים צורבות, יבשות, סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. את הערבוב הזה אני אומנם מערבלת במיקסר כל הזמן, אני אוהבת לסיים אותו עם לקקן, כדי להגיע לתחתית הקערה, לוודא שהכל יתערבב טוב טוב. לבדוק שאין גושים, לוודא שהתערובת חלקה וסופר סופר אוורירית. וזה המצב. היא צריכה להיות נוזלית יחסית. אתם רואים. עכשיו, אפשר לעשות מזה עוגת תפוזים. קלאסית חלקה לגמרי. ואפשר לעשות עוגת שיש. פשוט לוקחת שתי כפות קקאו מערבבת עם כוס מהבלילה בקערה נפרדת, ומקשקשת את זה בפנים. התבנית. המתכון הזה מותאם לתבנית הזו, שהיא תבנית ערובה גבוהה. אתם יכולים להפחית קצת משהו כמו 20% לפי 6 ביצים, אם התבנית שלכם קטנה יותר, או פשוט להכין כמה מאפינס בצד. הרעיון הוא למלא את התבנית עד 3/4 גובה. וזה פשוט הולך לתנור עכשיו. אבל שימו לב, בבקשה, זה קריטי. אני מכניסה את זה ב-160 מעלות. בחיים שלכם לא טורבו עם העוגה הזו. מתחננת, חום עליון, חום תחתון. יש כאן שני פסים. אין מעברר, אין זיגזג לגריל, אין מעברר עם עיגול באמצע. אני לא רוצה רוח בתנור ואני רוצה חום עדין. אני בעצם מחכה את החום תנור של הסבתות של פעם. אז העוגה הזו נכנסת במרכז התנור או בשליש התחתון של התנור. אם היא משכימה לכם מהר מדי, אפשר להוריד אפילו ל-155 מעלות. 150, תנו לה להתייבש. כל המיץ תפוזים צריך להיקשר עם הקמח וחלקו להתעדות כדי שהיא תהיה מספיק קלה שנהפוך אותה. עכשיו זה 1:10. עד 1:15. בתנור, אני לא נוגעת בו. אחרי שעה כבר אפשר לפתוח, להציץ מה קורה. העוגה צריכה להיות ממש קפיצית. קפיצית יבשה, אבל שקשה לי קצת ללחוץ עליה, ורק אז היא שורדת את המהפך. תראו את זו שהוצאתי מהתנור, היא עדיין חמה, רגע, אבל היא לא ירדה בכלל. להפך, היא שקעה למטה וזה השאיר אותה גבוה. אני רוצה לראות לכם איך אני... אני יכולה להשאיר אותה ככה גם כל הלילה, להתקרר. אם עשיתם הכל לפי ההוראות ולא שימנתם את התבנית אפילו טיפה, זה יצא לכם מושלם. עכשיו תשאלו, רגע, לא שימנו את התבנית, איך זה יוצא החוצה? סכין, שף מקצועית, חדה, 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 ואני מכניסה בין התבנית לעוגה. אתם מכירים את החילוץ הזה שפשוט צריך להעביר את הסכין בהיקף, אבל אני דוחפת עם היד את הסכין כנגד הצד החיצוני של התבנית, כדי לא לפצוע את העוגה. אז עם כוח, ממש, הסכין שלי היא כמעט ככה באלכסון. לכיוון החלק החיצוני. ועכשיו, בגלל שהיא נשלפת, אני דוחפת מלמטה, או מושכת מלמעלה, ויפה ושלמה. כדי לחלץ אותה לגמרי, מעבירים סכין, שוב, טיפה לכיוון התחתית, ומפרידים את החלק שיהיה החלק העליון, או לא, מה שבא לכם. אפשר להחליט איך מגישים אותה, שזה למעלה או שזה למעלה. אני אביא צלחת הגשה ואני חוזרת. אני אראה לכם שאפשר להפוך את זה לחילוץ. האמת שאפשר גם פשוט להחזיק את העוגה, אבל צריך עוד מישהו שימשוך את זה מלמטה. אני אראה לכם מה עושים כשאתם לבד בבית. שוב, חשוב לחכות שהעוגה תתקרר לגמרי. אני הופכת אותה על הצלחת. זה צעד ממש יפה, אבל גם זה. אופה. טיפונת אבקת סוכר, ואנחנו שם. עוד מילה אחת, שימו לב, כשאתם הופכים את העוגה החמה, שימו את זה על משטח שהוא לא מתפוצץ. אצלי במטבח אני יכולה לשים על זה חם-קר, הכל בסדר. אם יש לכם משטח זכוכית או משהו, תעשו את זה אפילו על שולחן האוכל. רק שהחום פה לא
יערוס לכם את השיש, ואז תכעסו עליי. עכשיו, מנוחת הלוחם. אוכתי, את חייבת להכין אותה. מוכנה לעשות לך סדנה פרטית. אני לא מוכנה שלא את ולא אתם תהיו מתוסכלים מהוגה, מחברה. ענן.